עכשיו מוכן לעוף? מוכן לעוף. אתה מוכן לעשות את הדבר האדיר הזה? ברור. לפני זה אני צריך שתעשה משהו קטן בשבילי. עזוב יונתן, בוא נעשה את זה אחר כך, עוד שנייה נגמר השובר. לא, אסי, זה חשוב לי, ואני רוצה שתעשה את הדבר האחד הזה לפני שאתה... יונתן, תן לעוף עוד שנייה, נגמר השובר, בחייאת, תן לעוף. אסי, אתה רוצה לעוף או שאתה לא רוצה לעוף? רוצה. אז אתה תעשה את מה שאני מבקש ממך. נו, מה זה? תעצום עיניים. מה? כן, תעצום עיניים. אני רוצה שתראה סיפור, שתראה מעשה שמופיע בילקוט שמעוני על מגילת רות. זה חשוב לי, אסי. אני רוצה שתראה מעשה חסיד אחד שהיה במצב קצת דומה לשלנו. הוא רצה לעוף? תעצום את העיניים. שלום, לאן הגענו ולמה? אתה יכול לשאול את החסיד שעובד פה. שלום עליך. שולם עליך. שדה יפה יש לך. השדה איננו שלי, אני רק שכיר כאן. תגיד לי, מה כל כך מיוחד בחסיד הזה? החסיד הזה היה פעם עשיר גדול, אך הוא ירד מנכסיו ועכשיו הפך להיות פועל פשוט, ועם זאת הוא שמח ומאושר במה שיש לו. בשביל זה הבאת אותי לפה? קודם כל, זה מאוד מיוחד בעיניי. לא כולם היו יכולים לעמוד בניסיון הזה. אבל בוא תראה מה קורה עכשיו. מגיעות לך 6 שנים טובות. מתי אתה רוצה אותן? עכשיו או בסוף ימיך? זו כבר הפעם השלישית שאתה בא אליי. כבר אמרתי לך שאינני מעוניין במעשה הכשפים הזה. וואלה, אין כאן כשפים, זו ברכה. אם כך, אלך להתייעץ עם אשתי. מי זה האיש הזה? זה אליהו הנביא, המחופש לעובר אורח מקומי. אז אולי גם אנחנו נבקש ממנו. פרימיום 2000 נתנו לנו שובר על יום אחד. הוא נותן פה שפע של 6 שנים. אני לא מבין מה יש פה להתלבט. לא כולם קופצים על מתנות, אסי. התייעצתי עם אשתי שהיא אישה כשרה וצדקת. אם אמת בדבריך, אנחנו מעוניינים ב6 השנים הטובות הללו עכשיו. עכשיו? עכשיו. איזה סיפור מעולה. חגיגות! זה ממש לא הסיפור, אסי. אז מה הסיפור? אוי, תודה לך ריבונו של עולם על השפע והברכה. מעולה. ועכשיו מתחילות החגיגות? ממש לא. אשתו של החסיד אמרה שעכשיו, ב6 שנות השפע, הם יעשו משהו אחר לגמרי. הם החליטו לעשות גמילות חסדים. מדהים. בהחלט. החסיד ואשתו שמחו כשהיה להם, שמחו גם כשירדו מנכסיהם, וגם כשחזרו להיות עשירים ל6 שנים, הם עסקו בגמילות חסדים רבה. ומה קרה בסוף 6 השנים? עובר האורח, כלומר אליהו הנביא, בא לפגישה נוספת עם החסיד. תמו 6 השנים, באתי לקחת ממך את הברכה והשפע שניתנו לך. רגע, כמו שכשלקחתי את הברכה, נועצתי עם אשתי, גם כשלוקחים ממני את הברכה, רוצה אני להיוועץ עם אשתי. מה יש לו להתייעץ? לא נראה לי שזה יעזור לו. אל תהיה כל כך בטוח. ב6 השנים הללו לא בזבזנו את הברכה והשפע שניתן לנו, אלא התייחסנו אליו כפיקדון שנתן לנו השם. עסקנו בנתינה ובגמילות חסדים. אם יש מישהו נאמן מאיתנו לשמור על הפיקדון והשפע, קחו אותו מאיתנו, ואם לאו, השאירו אותו אצלנו. ובדיוק כך היה. מסיים המדרש ואומר, ראה הקדוש ברוך הוא את דבריהם וגמילות החסדים שעשו, והוסיף להם טובה על טובה. וואו, מדהים. אני שמח. עכשיו אתה מספיק מוכן לטיסה. אתה מבין, אסי? החסיד הזה. לא היה לו כלום. וגם כשהוא קיבל, הוא קיבל שנים טובות, הוא קיבל עושר. מה שהוא ואשתו בחרו לעשות בזה זה לתת, זה לתרום. הם כל כך שמחו בחלקם שגם כשהם קיבלו כבר את כל הטובה, הם נתנו אותה לאחרים, ובגלל זה הקדוש ברוך הוא גם הוסיף להם טובה על זה. אני מבקש ממך, אסי, אנחנו נכנסים לעוף ונהנים מזה. וזהו. אוקיי, בוא נעוף. בוא נעוף. התעופה הייתה כיפית. אתה מרגיש שהרוח בפנים שלך ככה, כאילו אתה עף עכשיו באוויר, ואנחנו עפנו קדימה ואחורה. אני עשיתי כמה תעופות יפות מאוד, שתדע לך. גם אני שם, אני התעופפתי ולא פחדתי בכלל, שלא תבין לא נכון.
זאת אחת החוויות המדהימות ביותר שעשיתי בחיים שלי. זה אדיר, זה אדיר. נכון, אסי? כן, הם מאוד חביב. וואו. מה אתה אומר? רצית לעוף או לא רצית לעוף? רצית שאני אעיף אותך? רציתי שתעיף אותי. מה אתה אומר? אהבת אותי, ובאמת היה נורא נחמד. תודה. עכשיו, יונתן, נראה לי שיש לנו עוד חצי שעה, בוא נלך לאיזה קניון, בוא נקנה איזה משהו. רגע, אתה השתגעת? איזה קניון? כרגע עפת כמו ציפור, בוא נלך, נשב, נאכל איזה קרטיב, נירגע. אתה רוצה? אני יכול לקנות לך את כל הקרטיב, אני יכול לקנות לך את כל שטראוס אם אתה רוצה. די! נמאס כבר, די, אסי! כמה אפשר? מהבוקר אתה רק מטרטר אותי, מהרגע שקיבלת את השובר אתה רק רוצה עוד ועוד ועוד. אתה רגע לא מרוצה, רגע אחד היום לא היית מרוצה. אתה סוחב אותי אחריך, לא נהניתי רגע אחד לא נתת לי ליהנות. להגיד לך את האמת, היה לי יום נהדר, היה לי יום נפלא, ישבתי, אכלתי, קרתי, ומהרגע שקיבלנו את השובר אני רק מתרוצץ. ונמאס לי מזה כבר, אסי, נמאס לי. אכול בצל ושב בצל. כמה אני יכול להגיד לך את זה? אתה צודק, יונתן, אתה צודק. קיבלנו את השובר ואני פשוט התבלבלתי על כל הראש. אני אומר לך, כל הזמן רדפתי אחרי עצמי וגררתי באמת אותך איתי כל היום. לא נתתי לך ליהנות, אתה צודק, יונתן. אוקיי. יודע מה? בוא נרגע, אני רוצה גם לפצות אותך. נשב באיזה קניון. איזה קניון? אני לא רוצה שום דבר. הדבר היחיד שרציתי זה לבלות יום אחד עם חבר שלי. אבל עם השובר הזה אני יכול לקנות לך חבר. עם איזה שובר? עם השובר הזה. עם השובר המה? אז... איפה השובר? איפה השובר? איפה השובר? אצלך השובר. לא, הוא אצלך, אתה החזקת אותו. אני שמתי אותו בכיס של המכנס, אני באמת... נכנסת לכיס למרות שהוא אמר לא לעלות עם כלום? אבל כן, באמת הרגש שאפשר... השובר, השובר, אסי, מה זה משנה השובר? עוד חצי שעה, הוא גם ככה פג תוקף, נו. לא נתן. אתה יודע מה אפשר לעשות בחצי שעה? לא, נמאס לי ממך. איפה השובר? איפה השובר? אתה לא יודע מה זה השובר, איפה השובר? יונתן! יונתן, מצאתי את השובר! יונתן! יונתן! אוי ואבוי לי, אין לי זמן לזה. רגע, שנייה אחת, בבקשה, שנייה. שלום פרימיום, שלום מדבר אסי מהשובר. שלום לכם. רציתי לדווח על שובר שנקרא ועבד ונגנז, והייתי מבקש שאם אתם יכולים לשלוח כמה שיותר מהר שובר חדש, כי נותרה לנו רק חצי שעה. נהדר, מתי הוא יגיע? תלוי בדואר? אחרי 3 ימים, אבל נשאר לו רק חצי שעה, מה זאת אומרת חצי... תעשו מאמץ, בבקשה, תעשו מאמץ. אני יודע, אבל בבקשה, תמצאו פתרון, אנחנו לא ניתן לו מספיק את השובר, אתם חייבים למצוא משהו, פתרון, בבקשה. יופי, יושב פה ולא עושה שום דבר, איבדנו את השובר. טוב, אני מקווה שאתה מאושר. לא, אני לא מאושר, תאמין לי, אני לא מאושר בכלל. אבל האמת שאני ממש לא יושב כאן ולא עושה כלום. קראתי כאן לטל ואור, כי חשבתי שזה חשוב שתדבר איתן ותשמע את הסיפור שלהם. אולי ככה סוף סוף תבין מה שאני מנסה להגיד לך יום שלם. אנחנו אור וטל, אנחנו תאומות, בנות 23. אבל אני רואה שאת הולכת וטל לא הולכת. אז מגיל צעיר בעצם נפגע לה יכולת ללכת, ולאורך השנים בעצם זה השתפר, טל השתקמה, ואנחנו כרגע באמת חיות ביחד באותו בית. אתן חיות ביחד באותה דירה? כן. יש לנו גם כלבה. וזה כיף לכם? לרוב זה כיף. איך זה היה לגדול את בתור מישהי שמתפקדת לחלוטין עם אחות תאומה שפחות, ואיך לך היה לגדול כשיש לך אחות לידך שהיא יכולה לעשות גם דברים שאת לא יכולה לעשות? קשה. שאור הלכה עם חברים ואני פחות. אני חושבת שלעשות דברים שאני יכולה ולהרגיש עליהם טיפה אשמה, כיתה לא יכולה לעשות אותם. הבנתי איך לתת מצד אחד את המקום שלי לעצמי, ומצד שני את המקום כן לשלב את טל, ואנחנו יוצאות הרבה ביחד ומטיילות. מה אתן אוהבות לעשות ביחד? לבשל. לבשל, מה אתן מבשלות ביחד? כמו פסטות ולראות טלוויזיה. היינו ברומא.
הייתן ברומא ביחד? כן, לפני הקורונה. איך לך היה בטיול בחו"ל? לי היה גם ממש ממש טוב וגם ממש ממש קשה. מצד אחד היה לי כיף שגם הגשמנו את החלום, וזה ככה עצמאות מטורפת. פעם ראשונה שאנחנו שתינו מחוץ לבית ביחד. מצד שני היה באמת קשה עם הנגישות. כן. גם היה מאוד קשה, בגלל המצפוצות. את המרצפות, שמה? את אומרת כל פעם... הן תופסות. כן. איך זה הרגיש לך? איך זה הרגיש? זה הרגיש לא טוב, אבל את מחייכת. את כל הזמן מחייכת. כי טוב לי. מדהים. אתן חיות את החיים בתחושה שאתן ברות מזל, או שאתן מסתכלות על המצב שלכם ויש לכם רגעים שזה מעצבן אתכם, והייתם רוצות לחיות חיים אחרים. חינכו אותנו שהכל אפשרי ושאנחנו עושים הכל ביחד. וזה ככה התפתח, כאילו, לתחושה שאחרי כל הקשיים ואחרי כל הדברים הקשים, אתה עדיין מסוגל לעשות הכל, ושאתה בר מזל, ואני מרגישה היום שחלק ממי שאני היום זה בזכות החינוך הזה, ובזכות הקשר המיוחד הזה, שהוא מצד אחד מאוד מורכב, אבל מצד שני הוא מאוד מאוד מיוחד. קיבלנו היום הזדמנות לעשות משהו, והרגשתי שאנחנו כל הזמן רודפים אחרי משהו. יש לכם משהו להגיד מהניסיון שלכם, מהחיים שלכם, לאסי? תהנה ממה שיש לך. העיקר לראות את הטוב בכל דבר. זה תמיד היה נראה לנו שאנחנו באמת כמו משפחה רגילה, אנחנו עושים הכל כמו כולם, פשוט עם קצת יותר מאמץ. והעיקר זה באמת ליהנות ממה שיש. תודה רבה רבה לכם. זה היה נפלא ומעשיר, ותודה. מקסימות ממש. תודה רבה רבה רבה. תודה רבה לכם. בבקשה. אז מה? אתה לא מבואס? מה יש לי להיות מבואס, יונתן? יש לי פה הכל. יש לי פה קורסה נוחה, שמש בשקיעה, אגם, חבר טוב. מה אני צריך יותר? שלום. תן לי מדבר, אסי. מה? יש לנו עוד 5 דקות? תודה. מה קרה? הפרימיום שמעו שהשובר שלנו הלך והם נתנו לנו עוד 5 דקות לניצול השובר. אסי. 5 דקות, אני חוזר. לא, אסי, אתה לא רציני איתי, נו, אתה... אפשר עם הבן אדם הזה. קניתי לך משהו. תקשיב טוב, לא מעניין אותי אם קנית לי שרשרת יהלומים, לא מעניין אותי אם קנית לי וילה בקיסריה. אני לא רוצה כלום! אבטיח או רמזור? אבטיח. ברור שאבטיח. מי אוכל רמזור? זה אפילו לא פרי. זה סתם צבע. אתה יודע מה? טוב לי. הכל נהיה בדברו. למרות שאני מת על אבטיח, אני כל כך נהנה מהרמזור. אם יש משהו שאני שמח בכל הסיפור הזה, זה שיונתן מבין את המסר. שאתה פשוט צריך לשמוח במה שיש לך. אתה פשוט לא צריך לחפש כל הזמן מה יש מעבר לפינה. זהו השיר, השמח בחלקו. וכשאני שמעתי את יונתן מבין ומפנים את המסר הזה, אני הרגשתי שכל היום הזה היה שווה את כל הטרטורים והרצרוצים והריצות, רק כדי שהוא ילמד. ואם לתמצת את זה בשורה אחת, אכול בצל ושב בצל. יש לי אוהל בסלון מסמיכת פיקה, זה לא בדיוק ארמון אבל אני מרוצה, יש לי חרב שבניתי מענף גזום, אני לא מחליף אותה בכלום, כיף לי עם כל מה שיש לי, לא צריך הרבה, מספיק לנשום את האוויר, כיף לי עם
עם כל מה שיש לי, מה צריך יותר כשיש לי שיר? יש לי כלב שהולך אחריי ברחוב, כשהוא בא להתלטף אז זה עושה לי טוב. יש לי ארטיק ביום חם, איזה כיף חיים. יש דודים, דודות, סבים, סבתות, אחים ואחיות ושני הורים. שכחתי מישהו? כיף לי עם כל מה שיש לי, לא צריך הרבה, מספיק לנשום את האוויר. כיף לי עם כל מה שיש לי, מה צריך יותר כשיש לי שיר? יכולתי להתלונן שאין לי דשא כמו לבן של השכן, אבל זה מיותר, הזמן שלי יקר ואין לי פנאי למה שאין לי. כיף לי עם כל מה שיש לי, לא צריך הרבה, מספיק לנשום את האוויר. כיף לי עם כל מה שיש לי, מה צריך יותר כשיש לי שיר? כיף לי עם כל מה שיש לי, לא צריך הרבה, מספיק לנשום את האוויר. כיף לי עם כל מה שיש לי, מה צריך יותר כשיש